חדשות ספורט, יום חמישי 23 במרץ. אתמול ולנסיה ניצחה את הפועל ירושלים 90-75 בסיום הסדרה 2-1 ביורו קאפ לוולנסיה על הפועל ירושלים. הפועל ירושלים הודחה מהיורו קאפ, ולנסיה עלתה לגמר. היום בכדורסל יתמודדו מכבי תל אביב מול ז'לגיריס קובנה שעה 21:05 בערב ביד אליהו ביורוליג. כדורסל, במשחק הבכורה של עומרי כספי בקבוצת מינסוטה בלילה בין שלישי לרביעי, הפסידה מינסוטה 93-100 לסן אנטוניו. עומרי כספי כלה 5 נקודות. נאחל המון הצלחה לעומרי כספי. כדורגל, אתמול במשחק הכנה, משחק ידידות, ניצחה גרמניה 1-0 את אנגליה. אתמול במשחק ידידות נפרדו הפועל באר שבע והפועל אשקלון בשוויון 0-0. היום במשחק ידידות ניצחה בני יהודה 2-0 את מכבי חיפה. לבני יהודה כבשו תורג'מן וארוש. עד כאן חדשות ספורט.